טוב, נקווה שהילדים כבר כן. אבל אני אומר, הנכדים בעזרת השם יבואו, הם לא היו כאן כשזה קרה. אמן. טוב. טוב. המלחמה מזווית קצת אחרת, איך היא השפיעה על בחירת שמות התינוקות שנולדו במהלך השנה האחרונה? איתנו רועי חזן, מומחה נתונים עם המידע הזה. בעצם יש לו את כל המידע בעולם על שמות, אי אפשר להתקיל אותו. שלום רועי. בוקר טוב. בוקר טוב, אתה מנהל תחום אנליזה בחברת סנסקום. סנסקום, נכון. וככזה אתה, מה שנקרא, פורץ במרכאות, כי זה הרי חוקי והכל זמין, למאגרי מידע גדולים בארץ, שוב, באופן לגמרי תקין, ומנתח את זה. אז אנחנו מאוד מתעניינים בנתונים שממש לאחרונה שוחררו, נכון? נכון. רשות האוכלוסין וההגירה שחררה את השמות שניתנו לתינוקות מאז 7 לאוקטובר, על שמות יישובים בעוטף. כן. אז השם הפופולרי ביותר הוא, בהמשך לאייטם הקודם, עוז. עוז? כן, עוז. וכשהסתכלתי על שנה קודמת וניסיתי להבין האם הייתה עלייה בשם עוז, אז כן, הייתה עלייה של כמעט 100% בשם עוז. הכפלה. מול שנה קודמת, בדיוק. אוקיי, בוא נראה. אפשר להבין. היה מעט מאוד עוזים, ועכשיו יש ממש פיק. לא, מה שאתה רואה פה זה התפלגות בנים-בנות. הנה, יש גם בנות, 6, אם אני רואה טוב, אני לא רואה. נכון, יש גם 6 בנות שניתנו להם השם עוז, נכון? יפה. השם השני הפופולרי ביותר הוא בארי, כולם דיברו על בארי. אגב, בארי ירד מול שנה קודמת, ירד באזור ה-30-40%. בארי היה בפיק ב-2022, היה שם אזור ה-500 ילדים שקראו להם בארי, והיום, כמו שאתם רואים, יש אזור ה-180, אני מניח שזה יגיע לאזור ה-200. אז בעצם אם לשם עוז יש עלייה, לשם בארי דווקא יש ירידה. כן, יש ירידה בשם בארי. ועוז זה אומנם, הוא מצוי בשניים מתוך יישובי העוטף המוכרים, זה ניר עוז, נחל עוז, אבל עוז זה גם כוח. וגם עוז דוידיאן. ועוז דוידיאן. בדיוק, ואולי עוד עוזים שעליהם זה מקושר, בהם זה מקושר, אבל גם עוז זו מילה בפני עצמה. בארי זה לא מילה בפני עצמה בהקשר הזה של כוח, עוצמה. כן, מעניין. אז יש את השם ניר גם. גם השם ניר הוא יחסית פופולרי עם השמות של העוטף. אגב, ניר נהיה מאוד פופולרי לבנות לאחרונה. נכון. לאחרונה בשנה הזאת או לאחרונה בשנים האחרונות? לאחרונה בשנים האחרונות. ניר לבת. כן, ניר לבת. ניר זה שדה. גלי גם נהיה פופולרי. נכון, גם גלי נהיה. השמות שהם יותר בשוליים זה למשל נובה. נובה, יש 4 בנות שקראו להם נובה מאז 7 באוקטובר. אוקיי, הנה אנחנו רואים את נובה למטה. נכון, נובה, ויש את סופה. זה 4 או 4? נובה כולן בנות? נובה זה בנות, 4 בנות. ולא היה נובה לפני? היה. היה. הסתכלתי אחורה, היה 18 נובה, מאז קום המדינה. 18 בנות שקוראים להם נובה, ו4 מתוכן רק בשנה האחרונה. 18 עד עכשיו, ו4 זה עכשיו, אז יש 22 כבר. וואו, זה מפץ. כן, כן. אני מכירה ילדה מקסימה בת 4 בשם נובה. יפה. אוקיי. אז היא אחת מה-18. כן, עוד שמות שיש לנו זה מגן, ארז, דקל, סופה, סעד, תקומה, אבל הם מאוד מאוד קטנים. סופה? כן, סופה. כמה סופה יש? סופה יש לנו 2 בנות שקראו להם סופה. הסתכלתי גם אחורה על סופה, יש 14 סופה, סך הכל. וואו, זה גם התעלות גדולה. 14 סך הכל מקום המדינה. מקום המדינה, כן. אוקיי, אז עוז, בארי וארז, אלה הטופ 3. נכון, אלה הגדולים, בדיוק. האמת שאני מופתעת שבארי בירידה. חשבתי שהוא יהיה בעלייה השנה. כי איך שהתחילה המלחמה, אז שידרו לנו באמת שבארי, בגלל שהוא היה מאוד פופולרי בשנים האחרונות. קיבוץ הגדול ביותר באזור. נכון, עוד לפני ה-7 באוקטובר, אז אמרו לנו, יש הרבה בארי, הרבה בארי. אבל בסופו של דבר יש ירידה. כן, כמובן שהסיבה היא אסוציאטיבית למה שקרה בבארי, אבל בכל זאת חשבתי, אני מניחה, אבל בכל זאת אני חשבתי שתהיה עלייה ולא ירידה. אוקיי, אז אין עלייה. אנחנו בתקופה של ראש השנה, אז אפשר לדבר על שמות של חודשים עבריים, אוקיי? אתם יודעים מהו השם הפופולרי ביותר לילדים בישראל? על שמות חודשים עבריים, תשרי, חשוון. סיוון? סיוון, יפה מאוד, נכון, צודקת. יש את סיוון שהוא הכי פופולרי, אחריו זה אדר, ניסן, אייר, ואפילו יש 6 תמוז. כולל הלהקה? כנראה. ואם דיברנו על חודשים עבריים, אז בואו נדבר על לועזיים. רגע, יש חודשים עבריים שיש 0? כן, כל השאר זה 0. 0. בסדר? כל השאר זה 0. מוחלט. אוקיי. טוב, לועזי זה בטח יולי, כאילו. אפריל, אפריל. כן, אבל... ומאי. יפה. גם, מאי זה גם בעברית. נכון. אז הדירוג הוא מאי הכי הרבה. וואלה. אוקיי, יש כמעט 10,000 מאי.
אחריו זה יולי, 2,800. מה אתה אומר? מאי? אחריו זה יוני, ויש גם אפריל, נכון. ועל שם אפריל אוניל, זאת אומרת, דמות אייקונית. רגע, ואיך אתה יודע שזה לא יוני? יכול להיות שזה גם יוני. אני לא יודע, זה כמו אורי ואורי, זה בדיוק אותו דבר. נכון, זה לא, נרשם. אבל... וואלה. וואו, מה... אגב, אולי אם הם נולדו ביוני, אז בדקת לפי זה. קטע מצחיק, דיברה איתי התחקירנית שלכם, ודיברנו על האייטם, וכשבאתי לשמור אותה בטלפון, ראיתי שקוראים לה יובל. לא יובל, יובל, כי זה כתוב באנגלית. כן. ואז אמרתי לה, תגידי, יש מצב שנולדת ב-98? אז היא אמרה לי, כן. למה? למה? כי היה יובל. שנת היובל, שנת היובל. אגב, ראינו גם קפיצה בשם יובל ב-98. כן. אז אותם אותיות. יפה. טוב, אין אף דצמבר. לא, אין דצמבר. אין דצמבר. אין דצמבר וגם לא נובמבר. אוקיי, יש עוד נתון? כן, יש לנו את ה... מה יש יותר, שמות של בנים או בנות? יודעים מה יש יותר? מה זאת אומרת? בכלל, מאז קום המדינה, מה יש יותר? בנים, שמות של בנים? איך אתה קובע מה זה שם של בן ובת? רק לא יוניסקס בשום צורה? לא, אני לא אומר שזה... גם היוניסקס נחשבים, אני אומר שמות של בנים ושל בנות. בנות. אני חושב שמות של בנים יש, אחי. תמיד לקראת לידה של בן אומרים, יש כל כך הרבה שמות יפים לבנות. בנות והפער הוא מטורף, אגב. יש 1,500 שמות של בנות מאז קום המדינה. כאילו מבחר שנכון לבנות, אוקיי. ורק 1,000 שמות של בנים. בבקשה. אוקיי? כן, אז יש יותר אפשרויות. בגלל זה נתנו לכם גם את השם גלי. אמרנו, קחו אותו, גם אתם יכולים. האמת ששמות של בנים לבנות, בעיניי זה הכי יפה שיכול להיות. של בנים וגם של בנות לבנים זה יפה. אני אוהבת נהדר. כמו שקד, שזה זכר, שקד, אוקיי? לבת זה יפה בעיניי מאוד מאוד. למשל, או תמר. עוד נתון מעניין, מהו השם שהגיע הכי הרבה פעמים למקום הראשון בדירוג של הבנים? אוקיי, ואם זה מסיים? מאז קום המדינה? כן, דוד. משה. משה? כן, היום אני על הפנים עם הניחושים. לא נורא. יש לו 20 פעמים, 20 שנים, הוא הגיע למקום הראשון. ממשה עד משה לא היה כמשה. רועי חזן, תודה רבה לך. אהבתי את התמונה. אהבתי את התמונה, תודה רבה לך שהגעת. תודה. משה בפער. אבל אחרי זה היה דוד, אז לא היית. נכון, דוד השני. אנחנו יוצאים לפרסומות?